בואי קלה שבת תזריע מצורע. כאשר אדם מוציא שם רע ומקבל צרעת, אז הכהן הוא זה שמכריז עליו שהוא מצורע ומוציאים אותו ממחנה ישראל, אבל מכל שלושת המחנות. אם הוא תמי מת אפילו, או זהב, לא מוצאים אותו כל כך רחוק. אלא רק מצורה מוצאים אותו ממש מחוץ למחנה ישראל, מחוץ לשלושת המחנות. יש הלכה שהכהן הוא זה שאומר עליו שהוא מצורה. ונשאלת השאלה, מה יהיה אם הכהן יהיה כהן עם הארץ? כי זה גם יכול להיות. לא כל הכהנים מלומדים גדולים. מה עושים? אז החכם, הוא צריך לבדוק ולראות על פי כל הסימנים, ואז הוא אומר שהבן אדם הזה מצורע, אבל לא מספיק שהוא יגיד, אלא הכהן הוא זה שצריך להגיד שהוא מצורע, הוא צריך להוציא בפה. ואם הכהן לא מוציא בפה, אז הוא לא מצורע. או עוד לא נקבע שהוא מצורע. ונשאלת שאלה, בשביל מה צריך את המשחק הזה? אם החכם יודע, ועם הארץ והכהן לא יודע, אז שהתלמיד חכם הוא זה שיגיד. אלא שכאשר יש נגע צרעת לאדם ומוצאים אותו מחוץ למחנה ישראל, חייב לעשות את זה מתוך מידה של השפעה גדולה, מתוך מידה שהאדם יודע שהוא בעל מידה של קו ימין כמו של כהן. מה יעזור הכהן? הוא לא צריך להיות חכם גדול, הוא רק צריך להיות אדם טוב, שאכפת לו מכל אדם ואדם, שאכפת לו שיש לו מידת השפעה גדולה, ואז כאשר יבוא אותו חכם ויאמר שיש לו נגע, הוא יתחיל לשאול, יתחיל לחקור, לא בגלל שהוא מבין, אלא בגלל שאכפת לו מהאדם. אבל כאשר אנחנו מדברים על נגע צרעת, צריכים להבין מה הרעיון של נגע, מה זה נגע? מה זה נגע שמוצאים אותו מחוץ למחנה? אלא שלמדנו שנגע זה היפוך של עונג. יש הרבה תענוגות לאדם. לא כל הנגעים הופכים להיות נגע כזה שמוצאים את האדם מחוץ למחנה. אלא על פי החוכמה למדנו. יש נגעים ששייכים ללב האבן. ויש נגעים ששייכים לרפח ניצוצין. כל הנגעים ששייכים לרפח ניצוצין, אז הכהן בודק, מסתכל, מחפש. אם יש אפשרות לתקן, לא מוצאים אותו. אם אין אפשרות לתקן, אז אין מה לעשות עם האדם. חייב להוציא אותו למקום לב האבן. מקום לב האבן לא מתקן, אז נגמר תיקון. לכן מוצאים אותו מחוץ למחנה. כל אדם צריך לראות שבתוכו קיימים כל המרכיבים הללו. המרכיבים הללו של צד הכהן, כשאתה אומר שם רע, שם רע זה אומר שאתה הולך על נקודה הפרטית שלך ולא הולך על נקודת הכלל. זה מוציא שם רע, שהולך נגד הכלל ולא הולך, והולך עם הנקודה הפרטית שלך. אתה יכול גם לחפש רוחניות, רוחניות שהיא פרטית, זה מוציא שם רע על הכלל. כאשר יש לאדם צד של השפעה בתוכו, הוא יחפש את טובת הכלל ולא את טובתו הפרטית. כשהוא מוציא שם רע על הכלל או על הקדוש ברוך הוא, והולך בדרך של פרטיות, זה דרך של גויים. לגויים אין את הכוח להיות בתוך מחנה אחד. ואם יש מחנה, זה מחנה להרע. לכן בעם ישראל נותנים לאדם הזדמנויות, מהחוץ אל הפנים. בהתחלה הנגע הוא רק בבית. לאחר מכן הנגע נכנס יותר פנימה ללבוש. לאחר מכן זה רק זה על גופו. כשזה על גופו, אין מראה אלא להוציא אותו מחוץ למחנה. וגם כשיש לו נגע, בודקים אותו. נותנים לו הזדמנות. שמים את זה בסגירות. רואים אם הוא השתנה. נותנים אפשרויות לתיקון. ורק אם ממש רואים שהנגע הזה כבר הפך להיות לחלק ממנו, אז אין מראה אלא להוציא אותו מהמחנה. יש כל כך הרבה בדיקות עד שמוציאים אותו מחוץ למחנה, שאנחנו צריכים לחשוש להוציא איזשהו אדם מחוץ למחנה. ולכן אני אעשה אדם טוב אם יפתח את מידת הכהן שבו, כדי
הוא לא יצא מחוץ למחנה. אגב כך, כל אחד צריך לראות, האם הוא פועל למען התחברות לכלל, לכלל אמיתי, או לא. דווקא בפרשת מצורה, תזריע מצורה, הראוי לו לאדם לעשות חשבון. אם אני נבדל מהכלל, למה זה? האם בגלל שאני יהודי אני נבדל מהכלל, או בגלל שאני בן אדם שלא יודע להתחבר, והולך בצורה גאוותנית אל מחוץ לכלל. כל קהילה צריכה לבדוק את עצמה. אם אנחנו נבדלים מהכלל, האם זה בגלל גאוותנו, או בגלל שזו דרך אמת. או כמה יש מהצד הזה, כמה יש מהצד הזה. אבל זה נקודה שחייב לקחת בחשבון ולתקן. כי אם זה בא מצד לב האבן, אז לא יהיה אפשר לתקן זה. אבל אם זה בא מצד קדושה, אז צריך לומר שאנחנו דווקא בעד הכלל. ודאי שירמיהו הנביא היה בעד הכלל. ואם הוא היה בעד הכלל, אז גם אם רדפו אחריו, וגם שמו אותו בבור בבית כלא, זה לא אומר שהוא היה נגד הכלל. גם אם רדפו אחריו. גם אם רדפו אחרי אליהו הנביא, זה לא אומר שהוא היה נגד הכלל. אבל זה לא פתרון גם לומר, טוב, אז אולי בפנימיותי אני בעד הכלל. אלא האדם צריך להתחיל לעשות מעשים, בנפשו פנימה, לטובת כלל ישראל. ולעשות אותם גם אם בחוץ. הוא צריך להיות שלם עם עצמו, להיות תמים עם השם אלוקיו, ולראות שאיכפת לו מהכלל. והתורה הזאת היא חייבת ללמד אותנו שהמצורה הוא דבר כל כך קשה להוציא שם רע, או לדבר לשון הרע, שאדם צריך זהירות מאוד מאוד גדולה מזה. וגם אם הוא שומע, שתמיד ישתדל לשמוע באוזן טובה, להסתכל בעין טובה, בלי, לא להיות סתם פטי, לא להיות פטי, אבל לדעת שכל אדם יש לו מקום לתיקון, ולהשתדל לשמוע באוזן טובה, ולראות את ההצטרפות לכלל, ולא להגיע לנגר כזה שבא עד גופו, ולא יכול להתקן, עד שבא למקום לב האבן, שאי אפשר לתקן אותו. עזרת השם שנזכה להיות כאלה שבאמת, מבחינה פנימית, רוצים ודואגים לבחינת הכלל. חיים.